שלום, ופונים לנושא שפונה לכל מי שמעוניין להיכנס לעולם העסקים, אבל לא ממש יכול להרשות לעצמו את הדרך הארוכה אל התואר הראשון, ולפעמים גם השני במנהל עסקים. אומרים בוקר טוב לאבי בן שבת, מנכ"ל בית ספר לקמעונאות, מסחר ועסקים. אז מה, יש קיצור דרך בעצם? כן, יש קיצור דרך. היום אתה יכול ללמוד ממש את הפרקטיקה, ממש ללא כל מיני תיאוריות. בתואר הראשון, בתואר השני באמת מרבים בהמון תיאוריות על מנת ללמד אותך לחשוב. אנחנו רוצים ללמוד איך לעשות עסק ואיך להרוויח כסף. וכאן אצלנו בבית ספר אפשר לעשות זאת. זאת אומרת, אתה בעצם בתור בוגר תואר שני, מי שהקים המון המון עסקים, אנחנו לא נציין את שמותיהם מחמת המסחור שבעניין, כן. אבל מדובר בעסקים מאוד גדולים. אתה דווקא בתור בוגר מנהל עסקים אומר, לא, אתם יכולים לבוא אלינו, לקבל בשנה אקדמית אחת את כל התורה כולה, כולל התמקצעות בפרקטיקה. יפה. הרעיון המרכזי הוא פה באמת, קודם כל המרצים שלנו הם מרצים שהם הקימו באמת אותם עסקים גדולים, והם צברו ניסיון להתמקד בעיקר. ואת כל התכנים האלה פשוט הכנסנו לקורס אחד, על מנת לא לבזבז זמן, ואתה יודע, מכיר את זה שאנשים רוצים, קמים מחר בבוקר, מחליטים להקים עסק, ואז הם מקימים את העסק, ואחרי תקופה מסוימת לצערנו הרב, במדינת ישראל 180 אלף עסקים נסגרו בשנתיים האחרונות, זה כמות עצומה, כי לא למדו איך לעשות את זה. אומרים, עכשיו נלך לתואר, 7 שנים, תואר ראשון לא נחשב, תואר שני, חבל על הזמן. פה אנחנו ממש מלמדים אותם להתמקד בעיקר, איך לבחור את המקום שלהם, איך לקרוא לבית העסק, לא לקרוא לו מוישה ובניו, לדעת לשווק, לא, פשוט לא, זה לא עובד היום, היום זה לא עובד, פעם זה עבד, היום יש תחרות עצומה, העולם הוא משתכלל בצורה בלתי רגילה, כל יום יש לנו משהו חדש, המצאה חדשה, כמו כן העסקים חייבים להשתכלל ולהתייעל, כי העולם הוא דינמי. אם אתה הולך, אתה נשאר אחורה. אתה צריך לרוץ היום על מנת להתקדם. עכשיו, בשנה אחת, כמה פעמים בשבוע לומדים? לא, וזה בדיוק עוד משהו לציין, שזה באמת פעם בשבוע, לא יותר מאשר פעם בשבוע, זאת אומרת, אתה יכול לעבוד, אתה יכול לעשות כל דבר שאתה מעוניין. פעם בשבוע אתה לומד מ-5 עד 9 את העיקר. יש שיעורי בית? אין שיעורי בית, יש פה תוכנית עסקית שאתה לומד להקים במהלך הקורס, מתחילתה של הקורס ועד סופה, וכאשר אתה מגיש את התוכנית העסקית, כמובן אתה גם מציג אותה בפני התלמידים, הרעיון המרכזי, ברגע שאתה לומד להקים, לעשות תוכנית עסקית על עסק כלשהו שאתה רוצה או חלמת להקים, אתה תוכל לעשות את זה אחר כך על כל עסק אחר שבעולם. אנחנו בעצם מדברים על לימודי תעודה, מה שנקרא. כשאני מגיע עם לימודי תעודה שכאלה לעסק קיים, אני לא רוצה להקים עסק, אני דווקא רוצה להתקבל לעסק קיים ופועל. התעודה הזאת היא מוכרת, היא מקובלת, זה משהו שהבוס שלי יעריך כשאני אגיע איתה. יפה. קודם כל היום יותר ויותר, אנחנו כבר קיימים כ10 שנים בשוק, יותר ויותר בעלי עסקים פרטיים מבקשים באמת פרקטיקה ומכירים את הבית ספר שלנו ומעריכים מאוד את התלמידים שיוצאים מהבית ספר. נכון שבמוסדות ממשלתיים כמו בנקים או כמו כאלה מוסדות ממשלתיים אחרים, רוצים תעודה ורוצים תואר, כי זה כבר משהו שמושרש באותן חברות. אבל בהחלט מי שכבר מבין ויודע, הרי הרבה פעמים אתה מסיים תואר ראשון, תואר שני, אתה לא יודע מאיפה להתחיל. נכון. ואצלנו אתה בדיוק יודע מאיפה להתחיל ממחר בבוקר. איפה מתחילים, איך עושים את הביזנס, איך מביאים כסף לחברה. אין זמן היום למשחקים. עכשיו הרבה פעמים אתה מקבל תפקיד, סיימת תואר ראשון, תואר שני, ואתה נכשל. ואומרים, הוא נכשל. למה? כי לימדו אותו רק תיאוריות, ותיאוריות לבין המעשי זה עולם אחר לחלוטין. לצערי הרב יש המון מרצים שמלמדים תיאוריות ומעבירים מאחד לשני, והם לא מכרו כוס בחייהם. איך אפשר ללמוד עסקים? אז אצלנו אתה באמת לומד את הקטע הפרקטי, המעשי, כיצד לשווק, כיצד למכור, כיצד לפנות לקהל היעד שלך, כיצד ליחצן את העסק, כיצד לנהל אותו, להנהיג, והיום הרבה יותר צריך להבין שצריך להנהיג חברה ולא לנהל חברה. ובתי הספר עדיין מלמדים ניהול. אתה צריך ללמוד מנהיגות. היום התחרות היא כזאת, כזאת קשה, אתה חייב להנהיג עסק. האמת שאני חושבת, אתה יודע למי קורס כזה יכול להיות טוב? דווקא לסחירים. לאנשים שנמצאים בעבודה יומיומית, אפילו עובדים בשיווק, עובדים במחירות, ולא תמיד יודעים לדבר את השפה של הבוסים, שכן למדו.
והרבה פעמים אתה יכול ככה להתקדם בחברה כשאתה כן יודע את המטריה לעומקה. יפה, יפה. הרבה פעמים אתה בתור עובד, אתה לא מבין את תהליך קבלת ההחלטות בחברה. התקבלה איזושהי החלטה ואתה אומר, אלה למעלה קיבלו איזושהי החלטה בכלל לא קשורה למציאות. וזה לפעמים קורה. מה, למה זה קורה? כי אתה לא מבין את תהליך קבלת ההחלטות, אתה לא מבין את העסק לעומקו, ולכן פה כאשר אתה לומד להבין את תהליך קבלת ההחלטות של עסקים, אתה בהחלט יכול להצליח ולהתברג בתפקידים מאוד בכירים ולהכפיל את משכורתך. זה הרעיון המרכזי. זה נסיים, תודה רבה. תודה רבה. לפני שאת אומרת לו תודה רבה, מעניין אותי, בתור איש עסקים, כשאנחנו מתבגרים, הרי בבית ספר בטח קראו לו אבי ונשאר אבי, אבל בתור איש עסקים, תחשבי שהיום קוראים לו אברהם בן שבת. זה עושה יותר רושם. זה נכון, היה אחד כזה. כן, אני את התואר ראשון, תואר שני לאבדיל, קניתי בדם יזע ודמעות, אבל... לא, יש כאלה שקולו אותו פשוט בלטביה. הרבה יותר פשוט ויותר קל. כן. תודה רבה, אבי.